מה קורה חברים יקרים, כאן זיגזג זון ומאולפן החיים של זיגי, ואנחנו בעוד סרטון פורטנייט באטל עולה מבית היוצר זיגזג זון. היום בסרטון משחק מטורף, סיקילים בעונה 5. חברים יקרים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולפרגן בפעמון. צבי המענה, תותחים. טוב, אני... כן, ראיתי מה אתה עושה, אתה אמרת שאתה בא ובסוף אתה לא בא. מה, אני איתכם אחי? פגעתי לו, פגעתי בו, יאללה. עכשיו הוא 1 HP ואין מה לעשות את זה. לא פוגע, זה הבעיה. טוב, אחד שם בנוק, בואו נלחם בו. שיט, נו, אני צריך אותו. הם מגנומים. נוק. יש לי אנטינג רייפל אחד ממכם. אני עם אקדח. אוקיי, אחד בנוק. שתיים בגן יבנה, שתיים בגן יבנה. הלכת איתי. איזה באסה. יש לו סלר לא בחור. נעשה לי 3 נוקים פה. איפה הסלרפ? לא, הוא שתה אותו. זה בזבוז של הסלרפ. מגעיל, גם יש לו... סקאבל. תסתכל, זה לא עושה את זה. אין לך דראפים? עידן, אתה חייב להסביר לי מה זה הדבר הזה של ה... מה? פירמידה, זה לא עושה לי את הפירמידה לפעמים, זה משגע אותי. אתה לא רואה שלפעמים אני מנסה לעשות פירמידה, זה פשוט לא עושה אותה? לא עושה טוב, זה פשוט לא מתכוון בצורה... אין לך ממש על כל המדרגה. מקום ספציפי למדרגה לך, בן. אני צריך להתאמן על זה בפלייגרום טיפה. וואי, יש פה עוד אנשים.
ביץ' דאב. לא משאירים כלום. טוב, אני אפתיע אותה מהגז. יש לי גם ככה מתקית. שיט, הוא מת. וואו, אני פול סקוואד עכשיו. אין לי הרבה בניות נגדם. אחד בנוק. אין לי מספיק בניות נגדם. הלוואי שהיה לי מספיק בניות, אבל אין לי. נתים. אין לי זמן לכלום. זה העיקר שלקחתי את השילד, עכשיו יש פה עוד אנשים, הנה. יש, הוא נכנס לבית, זאת אומרת שהם נגרים ממש. לא, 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 לא להרוג, לא להרוג, לא להרוג. שיט. אם היה לי סנייפר, אני הייתי צריך לקחת את הסנייפר עכשיו. תשמע, מכוונים עליי עם סנייפרים האלה. יא, הם הרגו פה איזה 3,000 איש.
זה אשכרה לא העביר לי לזה. וואי, הוא ברח לי פשוט. לא, הם עושים שם נוקים! הם ממש כמה עושים שם נוקים! לא, 30 קילים ריפ, ריפ 30 קילים. מה יש? אני 22 קילים ועושים שם נוקים. אה, אתה עדיין באותו משחק? כן, איזה ביומים. ירדתי לעשות את ה-30 האלה קל. אני בפלייגאון, מתאמן. הנה, פגעתי בהם 3,000 פעם עכשיו. הם הולכים להילחם שם עכשיו שתי טימים, איזה באסה. או שהם פול סקוואט פשוט על ההר, מה זה בעייתי? אוף, זה היה אמור להיות 20 קילים, כ-30 קילים ממש קל. כן, הם מנסים לפגוע בי. אין, נלחמים עכשיו. מכל צד עכשיו. טוב, אני נגד סקוואט שלם. עד עושים את המיוט. אה, להיות נגד סקוואט שלם עכשיו זה קשה. GG, איזי פאקינג פאקינג GG! שניים מתים מהגז אבל פאקינג GG! כל מי שפה מוזמן לפרגן בלייק לב, פרגן בפעמון, לתת בסאב, להירשם לערוץ, איזי פאקינג פיזי, GG!